הגדול של ידידנו אהובנו ורעינו, לאם זמירות ישראל, הצנוע והענר, רבי חכם גדול, רבי משה, רבי ניסים שמעון, בן מרים. השבוע קראנו פרשת המרגלים. בפרשת המרגלים, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל יום לשנה, יום לשנה. עונש כבד. לכן התפללנו בשבת הזאת מקם חיג'אז. זה מרגלים. רבותיי, אני מדבר רק 5 דקות. באמת על השעות, חשבתי של השיר. כבוד ידידנו שיהיה לי יום שפנות. השאלה היא, מה העונש הגדול הזה? איזה מין דבר זה? איך הקדוש ברוך הוא עושה לנו דבר כזה? אבל התשובה הכי יקרים, שמהקדוש ברוך הוא לא יוצא רע. מהקדוש ברוך הוא יתברך שמו בהתעלל יוצא רק טוב, אפילו אם יש צרות, צריך לדעת שצרה היא שונה מאשר מידת בשר ודם. לא כמידת הקדוש ברוך הוא, כמידת בשר ודם. כשבשר ודם מעליש, שם בן אדם בבית סוהר, אז העונש הוא רק בשביל להציל את החברה מהחוטא. אני לא אבל הוא סובל. אבל מידת הקדוש ברוך הוא, תשמעו אחים יקרים, זה מתנה. כל מה שהשם יתברך מביא על האדם זה מתנה. מה פירוש? תארו לעצמכם, בואו נתבונן בעניין הזה של המרגלים. העניין של המרגלים, מה העונש הגדול הזה? מה קרה? התשובה היא, לא האמינו באשם. אולי אנחנו נוותר על זה. התשובה החטא הוא שלא האמינו באשם. הדור הזה, שהוא נכנס לארץ ישראל, הוא צריך להיות אבן הפינה על כל אמונתנו. מה אנחנו אומרים בכל קידוש? זכר ליציאת מצרים. כל האמונה, מתבססת על יציאת מצרים. כל האמונה כולה. תארו לעצמכם שהם היו נכנסים לארץ, ואז אנחנו מתחילים, פותחים את הספר ושואלים, רגע, אם אפילו הדור הראשון היה בו בעיות, אז מה נגיד אזובי הקיר אחרי 2,000 שנה, אחרי 3,000 שנה? לכן אמר הקדוש ברוך הוא, תראו, אתם שיצאתם ממצרים, הרואים את תודותיי ואת מופתיי בארץ מצרים, קיבלתם את כל האמונה מהר מדי. זה לא הושרש. אני אעזור לכם שאתם תזכו לעולם הבא. כל הדור הזה שקיבלו את האמונה מדי מהר, הם ימותו במדבר. אבל אתם, שהאמונה לא נכנסה לכם מספיק בראש, התחלתם, נולדתם במדבר, נחנך אתכם לאט לאט, 40 שנה תהיו במדבר. תארו לעצמכם, בן אדם נולד במדבר, 40 שנה הוא נולד על ברכי האמונה, עמוד האש, עמוד הענן, התנהגת יפה, תקבל מן, לא התנהגת יפה, תקבל שוט, גזר, הכל, הכל מידת שכר והעונש, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא כל הזמן? אז העם הזה מתחנך מלידתו לאמונה, כך שאין, הנחת אבן הפינה, כשנכנסים לארץ, ואז זהו, נגמרה ההנהגה הניסית. עכשיו הבסיס של אומתנו הקדושה חזק. תארו לעצמכם שלא היה ככה, על מה הייתה נשענת אמונתנו? על דבר מעורער? על דבר נתון במחלוקת, בשאלות ותהיות? לכן, כשהקדוש ברוך הוא העניש, העונש הוא התרופה. ככה הקדוש ברוך הוא נותן לנו בכל דבר. גם בסיפור הזה, של ידידנו היקר, צריכים לדעת דבר אחד, נכון? עם כל הצער הכבד, שכולנו מצטערים בצער המשפחה וכולנו רוצים לראות בשמחתם בקרוב שישם ימלא אותם בשמחות עד שיבלו שפתותיהם ולומר די די אמן. אבל אנחנו צריכים לדעת שהשם יברך כל מה שנותן נותן רפואה. לא בעיני בשר ודם נוכל לראות את זה, אבל אנחנו מאמינים שהשם יברך נותן רפואה. אנחנו נברך את המשפחה
שהשם יתברך ייתן להם השנה חתונות ושמחות ובסייעת הדשמיה והשם הגדול והנורא שבכוחו הבלתי בעלת תכלית לתת הכל ייתן נחמה ושמחה לרבנית האלמנה שהשם ייתן לה שמחה מכל ילדיה, כל צאצאיה והכל ברווחה ובבריאות אמן.